הלוואה בצ'קים מהירה ופשוטה. אישור תוך 60 דקות. מחפש הלוואה בצ'קים מהירה? הגעת למקום הנכון. קבלו הלוואה בצ'קים דחויים עד 20,000 ש"ח ללא ערבויות מיותרות. תהליך דיגיטלי מלא. אישור מהיר, והעברה ישירה לחשבון הבנק שלך תוך 24 שעות. החזר נוח בצ'קים דחויים לפי בחירתך. אנחנו כאן כדי לעזור לך להגשים את החלומות שלך. מה זה הלוואה בצ'קים? הלוואה בצ'קים היא פתרון מימון גמיש ונוח שבו ההחזר מתבצע באמצעות צ'קים דחויים לפי לוח תשלומים נוח. זוהי דרך פשוטה ובטוחה לנהל ההחזר החודשי שלך. אתה מוסר צ'קים מראש לכל תקופת ההלוואה, וכל חודש הצ'ק מתפרע אוטומטית. זה נותן לך שקט נפשי מלא וחוסך את הצורך בתשלומים חדשיים ידניים. נורת חשמל פשוט, נוח ובטוח, הדרך החכמה ביותר לקבל הלוואה. למי מתאימות הלוואות בצ'קים שלנו? לשכירים. תנאים מיוחדים לעובדים שכירים עם תלושי שכר קבועים. תהליך אישור מהיר וגמיש המותאם להכנסה החדשית שלך. החזר נוח בצ'קים דחויים. לעצמאים. הלוואות גמישות למי שעובד לעצמו. אנחנו מבינים את הצרכים המיוחדים של עצמאים ומציעים פתרונות מותאמים. החזר בצ'קים דחויים. לעסקים קטנים. צריך הזרמת מזומנים לעסק? נותנים לך את הכלים להתפתח ולצמוח. עם תנאי החזר נוחים בצ'קים דחויים ואישור מהיר. מצבי חירום. כשהזמן דוחק והכסף נחוץ עכשיו, אנחנו כאן בשבילך. אישור מיידי והעברה מהירה לחשבון הבנק שלך. קבל הלוואה בצ'קים תוך 3 שלבים פשוטים, מהבקשה ועד לקבלת הכסף. מלא את הטופס המקוון הפשוט שלנו תוך מספר דקות. כל התהליך דיגיטלי ומאובטח במיוחד עם הצפנה מתקדמת. המערכת החכמה שלנו בודקת את הבקשה תוך דקות ספורות. תקבל החלטה עקרונית תוך 5 דקות ואישור סופי תוך 60 דקות. אנחנו עובדים עם טכנולוגיה מתקדמת שמאפשרת לנו לתת מענה מהיר ללא פשרות על איכות. קבל הכסף בחשבון או במזומן. לאחר אישור סופי, הכסף מועבר ישירות לחשבון הבנק שלך או שתוכל לקבל את הסכום במזומן במשרדנו באותו יום עסקים. אין צורך להגיע לסניף אם אינך רוצה. הכל נעשה מרחוק בצורה נוחה ומהירה. תוכל להשתמש בכסף מיד לכל מטרה שתבחר. ההחזר יתבצע בצ'קים דחויים נוחים ופשוטים. שאלות ותשובות נפוצות. מה המסמכים הנדרשים לקבלת הלוואה? ועוד. תצטרך לספק תעודת זהות, 3 תלושי שכר אחרונים או אישור הכנסה לעצמאים, ואישור על חשבון בנק פעיל. כל המסמכים ניתן להעלות דיגיטלית דרך המערכת שלנו. כמה זמן לוקח לקבל את הכסף? ועוד. לאחר אישור סופי של הבקשה, הכסף מועבר לחשבון הבנק שלך תוך 24 שעות. במקרים רבים העברה מתבצעת תוך מספר שעות בלבד. לבדיקת זכאות לקבלת הלוואה, שלחו לנו פרטים.